Okay, well, sometimes science is more art than science, Morty. A lot of people don't get that. הטכנולוגים, עונה שנייה, פרק שני, וציפי עדיין איתנו. אהלן ציפי, מה קורה? אהלן, אני עדיין כאן על הספה, אני לאן ללכת. זהו, תעשי הפסקה בין הקלטה להקלטה, אבל אני יכול איכשהו לייצר המשכיות, אני חושב, בין הפרק הקודם לפרק הנוכחי. ובפרק הקודם דיברנו על הטקסט של אד סיימון ועל התסכול והברכה שיש באין סוף הספרים שקיימים בעולם, ובעצם הזמינות של אין סוף הידע שלא נצליח בעצם להקיף בחיים. ואמרנו שלמרות שלא נוכל לקרוא את כל הספרים שהיינו רוצים לקרוא, עצם העובדה שיש לנו את האפשרות להתעניין ולקרוא ספרים כמעט בכל תחום אפשרי, הופכת אותנו לברי מזל. כי אנחנו אוהבים את דרך החקירה כשלעצמה כמעט. וביום ראשון, פרופסור רז חן מוריס התארח בקולוקוויום של התוכנית, ודיבר על הספר של פייר ביאן, בין השאר. הוא התחיל מהספר של פייר ביאן, איך לדבר על ספרים שלא קראתם מעולם, והוא בעצם הדגיש את הנקודה שפעולת הקריאה שלנו גוררת איתה הרבה מאוד פעולות שלמעשה לא לקרוא. אוקיי? כאילו, גם הוא מדבר על אותה נקודה שסיימון התייחס אליה, שאנחנו לא יכולים לקרוא את כל הספרים בספרייה, אלא שאנחנו צריכים לבחור מתוך הספרייה את הדברים שמעניינים אותנו במיוחד. לפעמים, ואנחנו מכירים את זה טוב מדי לצערי, קריאת יתר רק מכבידה על הכתיבה שלנו, על ההתקדמות בכתיבה, ויש פעמים שאנחנו לא לגמרי זוכרים מה אנחנו קוראים. גם אם קראנו את הספר בעיון, לא תמיד אנחנו זוכרים את הטיעונים המרכזיים שרצים בו. אבל אני חושבת שהנקודה המרכזית כאן, שרז העלה, זה שיש כאן איזושהי מהפכה שקורית, הרי מהרגע שבו הספר והידע התיאורטי הם המקור המרכזי של הידע, שבו אנחנו חוקרים את העולם, דרכו אנחנו חוקרים את העולם, דרך איזושהי דיון מטאפיזי עם ישויות כמו אריסטו ואפלטון וכאלה. לרגע הזה שבו אומרים, לא, יש לנו עולם ויש לנו כלים, ואם אנחנו רוצים לדעת את העולם, אנחנו לא צריכים ללכת לספר, צריכים ללכת לשמיים, לטלסקופ, ופשוט לשאול את העולם. עכשיו, מה שזה העלה לי כאן, זה שאלה נורא מעניינת, הרי הם בעצמם כותבים ספרים, קפלר וגלילאו, והם כותבים בעצמם ספרים, אז איך זה מתיישב עם כל העניין הזה? אני חושבת שהוא ענה לי כאן שאלה נורא, שזה עורר איזשהו דיון נורא מעניין, כי זה בעצם מסמל את השינוי בתפקיד של הספר. במקום להיות מקור החוכמה, לעשות סקירות ספרות כאלה, בכל המדעים המדויקים וגם גם במדעי החברה באיזשהו שלב, במיוחד עם אסכולת שיקגו וכאלה, אמרו, אתם רוצים לדעת על העולם? סבבה, זה יפה, אנחנו נתמצת לכם את זה בספרים, אתם יכולים לקרוא את זה, אבל אם אתם באמת רוצים להביא ידע חדש, לכו החוצה, תחושו, תראו, בעצם כל עולם האמפיריקה נוצר בדיוק מהנקודה הזאת. נכון, ורז דיבר על יוהנס קפלר, האסטרונום והמתמטיקאי, שעשה את המעבר הזה מלהיות הומניסט קורא לאסטרונום צופה. במובן הזה, שוב, שלפעמים אין טעם לקרוא, אלא פשוט צריך ללכת לטלסקופ וללמוד על העולם בצורה חושית, או בצורה בלתי אמצעית, מתוך הצפייה שלנו, למרות שאנחנו מכירים את זה שיש הטיות קוגניטיביות, וגם רז כמובן דיבר על זה, לא רק על ההטיות הקוגניטיביות, אלא המובן הזה שהחושים מתעתעים אותנו, אבל לי זה כמובן הזכיר את הגישה לכדורסל, שהגישה לכדורסל היא תמיד גישה מיידית כזאת, חושית, בלתי אמצעית, זו הגישה ההיסטורית מאז ומעולם, והיא נכונה במובן רחב מאוד. אם לא שיחקת כדורסל, או אם לפחות לא ראית אלפי שעות של כדורסל, אתה לא תצליח להבין את המשחק דרך ספרים, ואפילו לא דרך הניתוח האנליטי והמתמטי הזה, אבל אז במובן מסוים בכדורסל אפשר לראות איך
הידע שנצבר מתוך ספרים, או ספרים שכתובים בשפה מתמטית, כן מוסיף לנו על הידע החושי וההתנסות, אבל הוא לא יכול להתקיים בלעדיו. ואיכשהו, נדמה לי שזה קשור איכשהו קצת גם למחקר שלך, אני לא בטוח לגבי זה, אבל אמר שאנחנו לא ניכנס לסיפור. אבל יש את המין חוויה הגופנית הזאת שדרכה אנחנו לומדים, דרך ההתנסות, ויש את החוויה שמגיעה דרך השכל, דרך הקריאה בספרים או בניתוח מתמטי. זה מתחבר לשיחה שהייתה לנו עם רולי, שרולי דיבר על, רולי מעביר איזושהי הרצאה שאנחנו צפינו בה, על הסדרה ריק ומורטי, שהיא סדרה של מדע בדיוני, והוא קושר אותה לתרבות ולמדע באופן רחב יותר, כמו שאנחנו מכירים. והשאלה הראשונה שעניינה אותי היא הייתה מין שאלת ראש כזאת, מין שאלה שמגיעה מהספר, מהכללים. שאלתי אותו איך סדרה ששוברת את כל הכללים הנרטיביים מצליחה לעבוד בעולם שלנו היום, והוא ענה לנו, ועוד מעט נשמע אותו, הייתה תשובה מורכבת ומלאת רבדים ומעניינת, אבל בין השאר הוא אמר לי, בוא, פשוט לך תראה את הסדרה ואתה תבין איכשהו, לך תעזוב את המחשבות האלה שלך, לך תחווה את הסיפור וככה תבין למה אני כל כך מתלהב ולמה זה קשור למדע ולתרבות. אבל אז חשבתי על זה שאני כבר ראיתי טריילרים של הסדרה וראיתי את הפרק הראשון ועדיין לא נתפסתי בסיפור. רק אחרי שרולי בירר איתנו את הקונספטים האלה, הקונספטים היותר ספרותיים, טקסטואליים שמגיעים מהראש, רק אז הצלחתי להתחבר לסדרה. אז קורה פה עוד דבר מעניין, כלומר יש לנו שתי פרספקטיבות שכל אחת מאפשרת איזשהו שער כניסה אולי, לידע אודות תחום מסוים. לפעמים יותר קל לנו להיכנס משער אחד, לפעמים משער אחר, אבל בסופו של דבר שני הצדדים האלה משמשים אותנו ביחד כדי לייצר ידע טוב אודות העולם. אני רוצה להציג את המרואיין הבא שלנו. הוא פיזיקאי והיסטוריון של המדע. הוא מלמד אצלנו את הקורס היסטוריה של המדעים. והוא בעיקר אחד האנשים שאני הכי אוהבת בעולם. אני מסמיק. ויש כמעט כל דבר שמעניין אותו, אבל אם תרצו באמת להטריף לו את הראש, אז אתם יכולים לדבר איתו על מדע בדיוני. רולי בלפר. היי. אהלן רולי, מעניינים. היי, ערב זך. אז איך הגענו לריק ומורטי, או איך אתה הגעת לריק ומורטי? כי אני מבין איך אני עכשיו הולך להגיע לריק ומורטי, וזה בעקבות הרצאה שלך ששמעתי. ריק ומורטי. אז דמיינו לעצמכם שראיתם את הסרט חזרה לעתיד, ושיש לכם את הדמות של מייקל ג'יי פוקס, הבחור הצעיר, ויש לכם את הדמות של דוק בראון, הפרופסור המשוגע המפוזר, שעושה את הדלוריאן, הרפתקאות מכאן ועד הודעה חדשה, ותארו לעצמכם שאין להם עקבות. אין משהו שמגביל את מה שיכול לקרות שם, אבל אז בעצם זה נכנס לבלנדר, בגלל שתדמיינו לעצמכם שזה לא עוסק במסע בזמן, אלא זה עוסק בעצם במציאות מרובת יקומים בהווה. הם לא מתעסקים במסע בזמן, הם מתעסקים בדברים שאפשר לעשות פה. ותדמיינו לעצמכם שהפרופסור המשוגע הוא הסבא של הבחור הצעיר. זה פחות או יותר לקחת אותנו מהעולם שאנחנו מכירים, מעולם, בוא נקרא לזה סרטי ה-PG בסגנון, אל העולם של Adult Swim, שזה הז'אנר המדובר פה. כזה שאני למשל לא נותן לילד שלי שהיה לו בר מצווה שנה שעברה, אני עדיין לא נותן לו לראות את זה. זה לא מתאים עדיין. למה זה לא מתאים? כי זה עובד דרך כאילו דיברנו על זה קצת לפני שהתחלנו להקליט. האם זה, יש משהו בסדרה הזו, וגם אתה מתאר בהרצאה שלך, עד כמה היא כמעט לא נרטיבית, או היא נוגדת
כל סגנון נרטיבי, לדמות אין מניע מיוחד, או רצון מיוחד, או גם כשכבר יש לו איזשהו רצון, הוא ישר מבטל את הערך שלו, אין לו מכשולים בדרך וכן הלאה, ונראה כאילו, לא יודע, סיפור שמתנגש בכל כללי הנרטיב, בכל זאת עובד. אז איך נרטיב כזה בודהיסטי כמעט, או עקרונות בודהיסטיים כאלה מתאימים לתקופה הזאת שאנחנו חיים בה? איך זה עובד היום? אז המנוע הראשי שהופך את זה לרלוונטי היום, זה high impact action. זאת אומרת, זה לא מוותר לך על, לא יודע, זה תופס לך את האמיגדלה איפשהו, את ה... לא יודע, איזשהו pituitary gland איפשהו במוח שלך, וסוחט אותה. אתה נדבק לרצף הבלתי פוסק של מה שקורה על המסך, אפילו מי שרגיל לקצבים המהירים היום של דברים שקורים, כן, לעשות הרבה התגור חושי, כן, היום הכל הרי חייב לקרות מהר יותר, אנחנו רואים סדרות משנות ה-90, זה נראה לנו איטי, אז הסדרה הזאת באה לאתגר אפילו את הרוויה החושית הזאת, כי יש קודם כל קצב מאוד מהיר של פעילות, של שינוי של דברים, תעשה אוברליי על זה רובד של דיאלוג ציני וגדוש בהפניות כאילו רפרנסים פנימה והחוצה ובדיחות שעוסקות גם במדע בדיוני וגם בפופ קולצ'ר, אז יש את הרובד הזה, ומעבר לרובד הזה של האקשן ועליו הקטע המוחי, יש נבירה כזו ברמת החוויה, הסיטואציות ההזויות שמגיעים אליהם, או בדיונים שהם סרברליים כאלה במוח, או בסיטואציות מאוד אקשניות, בסופו של דבר מובילות אותנו למין רגעים כאלה של שקט בעין הסערה, שבהם אתה קולט שבעצם העיסוק פה הוא במועקה נורא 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 גדולה, בתחושה מאוד איומה של חוסר תכלית, או של ריקנות, או ברמה של יחסים בין אישיים, או ברמה של זהות, או במה שזה לא יהיה. וכל זה בלי להגיע לאיזשהו קטרסיס של, הנה, אז עכשיו אנחנו למדנו שצריך להיות נחמדים יותר, או עכשיו למדנו שזה לא מוותר. בסופו של דבר, רגע אחרי שיש את השקט הזה, חזרנו לסערה. זה לא, זה סוחף אותך בכל רגע. כל רגע יש משהו אחר שסוחף אותך. אז אני רציתי לשאול אותך, זה נורא הזכיר לי כששמעתי את ההרצאה שלך, שהייתה באמת נורא מעניינת, נורא הזכיר לי את גרפונקל והסטודנטים שלו, אז למי שלא מכיר, גרפונקל עשה ניסויים חברתיים, הוא לקח את הסטודנטים שלו, וביקש מהם להתנהג כמו שלא מתנהגים. אומרים להם היי, אז במקום להגיד מה העניינים, הכל בסדר, אז הם אמרו, למה אתה אומר לי את זה והכל. ודרך התגובות של האנשים, הוא הצליח להבין מהם המכניזמים שיוצרים את המציאות, את הסטטוס קוו, על ידי ההפרה שלהם בעצם. אבל ההרגשה שיש לי מריק ומורטי, או כמו שאתה מספר את זה, זה שהם עשו את הדבר הזה, ולקחו את זה 50 צעדים קדימה. כן. זאת אומרת, גם את ההפרה הם מפירים. ואז בעצם נוצר איזשהו מעגל שהוא די אבסורדי וגם נוטה לאנרכיזם. כן. אז השאלה שלי לך זה, מה זה בא ללמד אותנו, אם זה בכלל בא ללמד אותנו משהו? כאמירתו המפורסמת של ריק, don't think about it. זאת אומרת, הוא יגיד לך, אם את הולכת למקום הזה, you're doing it wrong, כן. יש את הקטעים, יש בכל עונה, יש פרק אחד שמוקדש ל-interdimensional TV, שהוא עושה להם, הוא עושה jailbreak לממיר הכבלים שלהם, ומחבר אותם לאין סוף ערוצים באין סוף עולמות. וזה אחד מהפרקים ההזויים ביותר בכל עונה. בעונה השלישית הם עושים את זה קצת אחרת, הם עושים גרסה כזאת שבה הם רואים זיכרונות שנמחקו, שהוא מחק לעצמם, אבל מה שקורה בדבר הזה, זה א', יש שם כל מיני ויכוחים על איך אמורים לעשות תכנים שהם רלוונטיים לבני אדם. חלק מהשורות המחץ הכי חזקות, זה מגיעות מהפרקים האלה, אבל זה גם חושף האם יש טעם לאן הנרטיב הזה הולך, למה אנחנו עושים את זה כמו שאנחנו עושים את זה וכן הלאה,
בעונה הרביעית כבר מגזימים עם זה, והם הולכים, הפרק המקביל של זה בעונה הרביעית, זה הפרק שבו עוסק במין רכבת נרטיבית, שבה זה מטה קומנטרי כל הזמן על איך עושים נרטיבים, ואז אם אנחנו נחשף לכל מיני דברים ברכבת, אז הסיפור יצא מכלל שליטה, וכן הלאה, יש כל מיני הפתעות שם בדרך, ובסופו של דבר, כל המנגנונים שאת מדברת עליהם, של איך לייצר סיפור, ואז איך לפרק אותו, הם בהחלט חלק מארגז הכלים של היוצרים. כאילו, זה, מי שרגיל לעסוק בנושאים של פרשנות ויצירה ואלמנטים ספרותיים וכאלה, ורואה את הסדרה הזאת, אז זה תצוגת תכלית של, כן, איך לעשות סיפורים שמתלכדים אחד בתוך השני בצורה שלא נגמרת, אבל אני חושב שגם באמת בסופו של דבר זה מתחיל איפה שהתחל, זה מתכנס לאיפה שהתחלתי עכשיו. זה באמת לא מזמין איזושהי נקודת מגוז שאליה הדברים מתכנסים. זה באמת אומר, פשוט תזרום עם זה. כאילו, בוא נלך להרפתקה הבאה. זה לא... תוך כדי שאתה על הדרך חושב שאתה רואה כל מיני מסרים מאוד מעניינים, כי כל הזמן יהיה לך כאלה גירויים בדרך. כן, זה היה מאוד משמעותי, וזה היה מאוד משמעותי, אבל ריק ממשיך לסחוב אותך לדבר הבא, ואומר, לא, זה לא מה שאתה חושב, זה להתעכב פה ולהתעסק בזה, יודע מה? אם אתה עצלן, תישאר פה, תתעסק בזה. בין כזה... האמת שבדיוק כתבתי לעצמי, כשכתבתי את השאלה הזאת, אז אמרתי, בסופו של דבר, כל הפירוק על גבי פירוק על גבי פירוק, אומר לו, זה דווקא מגניב לי להיות, סבבה לי להיות, כמו שאני, עצמי, כאילו, כזה, חלק נורמלי, חלק לא נורמלי, just don't think about it. כן, כן. רגע, אבל משהו על המבנה, על מה יש לנו שם, זאת אומרת... כן. אז המסגרת היא מאוד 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 אמריקאית. כן, יש מדע בדיוני מכל מיני טיפוסים, יש מדע בדיוני מאוד אנגלי כמו דוקטור הו, זה מדע בדיוני נורא אמריקאי. והוא לא מתבייש בזה, הוא לא מנסה לברוח מזה, הוא פשוט עושה lean into it מאוד חזק. אז המשפחה האמריקאית חיה סברבן כזה, עם כל הזמן קריצות לכיוון הסימפסונס, ואפילו יש ביניהם מערכות יחסים מצחיקות כאלה, יש כמה פתיחים של הסימפסונס שבהם הם השתתפו. והצוות, כן, שכולל את ג'סטין רוילנד ואת השני, שזה זה שדומה לי, אז הם מפתחים את המצב של המשפחה הלא מתפקדת, כן, של האימא שהיא אומנם מוכשרת, אבל היא וטרינרית, כשפוטנציאלית אולי הייתה יכולה להיות משהו הרבה יותר, היא מנתחת לבבות של סוסים, וכל הזמן צוחקים על זה שהיא מנתחת דווקא לבבות של סוסים ולא של דברים אחרים, ויש לה שתי ילדים שהם בעצם יחסית מבוגרים למה שהם אמורים להיות גילה, בגלל שהם התחתנו כי הייתה בהיריון, נכנסה להיריון בתיכון, ובעלה שהוא הכלומניק המושלם, הוא כל כך ממוצע, הג'רי, הוא כל כך ממוצע, הוא כל כך דביק בבינוניות שלו, שזה מדהים, שאי אפשר להימלט ממנו. הוא בעצם, יש אנשים שיכולים לטעון בצדק שהוא האנטגוניסט האמיתי והבלתי נמנע של כל הסדרה. אפילו לשנוא אותו זה לא עובד, כי אין שם מספיק מישהו לשנוא, זה מעניין כמה שמישהו לא מעניין יכול להיות מרכזי. ואז יש לנו את הסבא, שגר עם המשפחה הזאת, הסדרה מתחילה בזה שמתישהו בעבר הלא רחוק, לא מזמן, הוא חזר לחיים שלהם, והוא חי איתם. וזה מתחיל בכל מיני דיונים כאלה, אם אנחנו נשים אותו בבית אבות, לא נשים אותו בבית אבות, ובאותו זמן הוא עושה לו בגראז' כל מיני ניסויי היי-קונספט סי-פיי כאלה של שיעות בין גלקסיות ובין עולמות, וללכת מכות עם אימפריות גלקטיות וכאלה. ובאותו זמן, זה במקביל לדבר הזה, זה גם העיסוק בזה שהבת שלו צריכה באופן נואש לקבל את האישור שלו, ושהנכד שלו מחפש איזשהו father figure, או מחפש איזשהו חבר, ואז הוא יוצא איתו להרפתקאות, וזה לכאורה מספק את הדבר הזה, אבל אז אתה מבין שזה מערכת יחסים תלותית הזויה כזאת בין הסבא לבין הנכד, ומתוך הפרמיס הזה, מתוך המערכת יחסים הזאת, אז א', יש, כמו שאמרתי, הרפתקאות נונסטופ, אבל ב', הם כל הזמן נוברים
בנושאים שהם לכאורה, אתה אומר, אז עכשיו הם מתעסקים בנושא של זוגיות, יש כאן משהו לפרק, יש כאן משהו להבין, וככל שהם מפרקים אותו יותר, אתה מגלה א', שאפשר להפוך את זה להרפתקה ממש מגניבה, וב', לא ללמוד ממנה כלום. כאילו, להגיע למצב שבו אנחנו פשוט משייטים על גבי האפשרויות השונות של מה אנחנו אמורים לעשות אחד עם השני, וזה לא... זה לא משהו שריק מרוצה ממנו בצורה מיוחדת, זאת אומרת, הוא מודע באופן עמוק מאוד לחוסר התוחלת שבכל הדברים. אחד מהאספקטים המובילים בסדרה הזאת זה הפילוסופיה של האבסורד. זה שריק מייצג אותה בתור הספוקספרסון של היקום שאומר, ליקום לא אכפת ממה מתאים לך ומה לא מתאים לך, אלא אם כן אתה תאכוף את הרצון שלך על היקום, משהו נורא נורא כזה ניטשיאני, כשהכוח הוא כמובן כוח שהוא ידע, וריק הוא מדען, והיכולת שלו לתמרן את הטבע ולעשות טכנולוגיה, היא זאת שמעלה אותו לרמה של, אפקטיבית לרמה של אלוהות. אבל תחשבו על אלוהים ממש דיספונקשיונל כזה, מישהו שהוא לא היית רוצה להיות הוא. זאת אומרת, זה מין כזה... לא עם שיקור. מאוד, כל הזמן. ולא מרוצה מעצמו. ומצד שני... הבן אדם שעושה את ריק, הוא מדובב אותו שיקור עם וודקה. אז לא, אז הוא מדובב אותו עם... הוא לא יכול היה לעשות את זה כל הזמן עם וודקה, הוא שותה פשוט בירה לייט כזאת, כדי שכל הזמן יהיה לו גזים, וזה כואב. כי הוא כל הזמן צריך להישמע כאילו שהוא... מדבר, כמעט כל מילה שלו זה burp, כאילו הוא צריך שזה יצא בצורה, והוא סוג, זה הרגע הראשון של הסדרה, וזה דבר שלא מפסיק בבחינה הזאת, מוטיב חוזר זה למשל שהוא משתכר blackout drunk, ותוך כדי שהוא שיקור ברמה שאנשים אחרים פשוט נכנסים לתרדמת, אז משום מה האינסטינקט שלו זה להרכיב פצצות נוטרינו שעלולות להשמיד את מערכת השמש הקרובה, ואז לסחוב כל מיני אנשים ולעשות להם כל מיני מטלות כדי להציל את העולם או משהו כזה, ואחרי זה הוא לא זוכר אפילו שהוא עשה את זה. מין כאילו, זה רמה כזאת של פעילות. ומה שמושך אנשים, אתה נמשך אל תוך הסדרה הזאת, כל אחד נמשך מסיבותיו שלו. יש את האנשים שימשכו בגלל שהם רצו את הדבר הבא שייתן להם את ה-visual candy. יש את האנשים שימשכו לזה מהסיבה שהם רצו את הסי-פיי, שסוף סוף יטפל בצורה אינטליגנטית באיזשהו, בצורה שבה מתעסקים בנושאים האלה והאלה. והכמות של האוהדים של הסדרה הזאת, שמגיעים לרמות פתולוגיות של משיכה ושל הזדהות עם מה שקורה שם, היא קצת מטרידה. זאת אומרת, אתם יכולים לחפש אונליין ולראות איזשהו ילד סיני או יפני קופץ על קאונטר באמצע איזשהו fast food restaurant איפשהו, ומתחיל לצעוק משפטים של ריק, שהמשמעות שלהם זה קוד אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אני חושב שאני הולך למות מבפנים, כאילו מין כאלה, שזה מקודד באיזה מין קוד שאתה לא יכול להבין אותו, רק אם אתה מכיר את הסדרה, אתה תכיר. ויש בזה משהו שמדבר בבת אחת, אז אל משהו שמאוד playful, משהו שמאוד כיפי, ומצד שני מדבר אל רובד שהוא נורא נואש, נורא כואב, וקיים היום בתרבות, או אפשר לקרוא לזה חוסר התרבות, כאילו של צרכני המדיה, או משהו כזה. וואי, זה היה כבד, זה היה פלצני. לא, זה היה סופר מעניין, זה מתחבר גם, רגע, זה מתחבר למשהו אחר שאני זוכר שאמרת בהרצאה, לגבי הבליינד ספוט שיש לנו בהתייחסות לדברים לא רציניים. כלומר, כשאנחנו רוצים לדעת, אנחנו לא מתייחסים לדברים הלא רציניים ברצינות, נכון? הומור זה דבר לא רציני אולי, או אתה יכול... מדע בדיוני זה הלא רציני, כי שם לכאורה זה אסקייפיזם, שמה שאפשר לעשות, הנה, פוף אפשר לעשות אותו, מין כאילו. אבל אז דווקא המקומות האלה הם מקומות שהם מאוד
פוריים מבחינת מה שאפשר להפיק כשמנסים להתחיל להגיע אליהם, וזה גם כואב כי מתחילים להתקרב אליהם. במובן הזה, הדרך להבין את ריק, זה להבין אותו כדמות של טריקסטר. זאת אומרת, במסורות המיתולוגיות, יש תפקיד של ממש לטריקסטר. יש לו תפקיד של מישהו, מצד אחד הוא לא האנטגוניסט והוא לא הפרוטגוניסט הרשמיים, הוא לא האויב הגדול, הוא גם לא הגיבור הגדול, הוא זה שלכאורה, זה שמפריע לסיפור. הוא זה ששם את הרגל ברגע הנכון או הלא נכון, מושיט את הפיגיון המורעל למי שצריך להושיט לו ולוחש באוזן, בדיוק לבן אדם שלא צריך ברגע שכן צריך. אז לפעמים נורא כועסים עליו, אפילו נגיד את הרמס באיזשהו שלב מסלקים מהאולימפוס, אבל אחרי שמסלקים אותו, מגלים תוך יממה ורבע בערך שאם הם לא יחזירו אותו, אז אין סיפור. אז הם מחזירים אותו מאוד מהר, זה כאילו הדמויות עצמן מבינות שאין נרטיב בלי הטריקסטר, בלי הדמות הבעייתית. אז הסיפור של ריק במובן מסוים זה מה קורה מנקודת המבט של הטריקסטר, ומה קורה כשלטריקסטר יש את כל הכלים העומדים לרשותו. למשל, הטריקסטר, בניגוד לזה למשל, הטריקסטר במרוול, למי שעוקב אחרי קומיקסים של מרוול, ולא רק סרטים של מרוול, כשמסתכלים על לוקי, לוקי הוא דמות נורא מעניינת, ועכשיו לוקי הוא דמות טריקסטר קלאסית גם במיתולוגיה המקורית, אבל אפילו בעולם של מרוול. כשנותנים ללוקי את מה שהוא רוצה, באיזשהו קו עלילה שבו לוקי משתתף וחורש מזימות כלשהם, יש את השלב, וזה חוזר על עצמו שוב ושוב, יש את השלב שבו הוא מקבל את מה שהוא רוצה, ואז הוא כזה מסתכל ימינה שמאלה ואומר, אישית, זה לא מה שרציתי. זה כשהוא מקבל את מה שהוא רוצה, כי הוא קולט שהוא עשה יותר מדי נזק, והוא לא באמת רצה להשמיד את העולם. הוא רצה, he wanted to have some fun, כאילו, אבל זה בא במחיר. לריק אין את הרגע הזה. זה כאילו, הוא ישמיד יקום, הוא יעבור ליקום הבא. זאת אומרת, זה לא... יש לו במובן הזה פן ניהיליסטי מאוד מאוד עמוק. וזו נקודה שצריך לזכור. יש מעט מאוד מדע בדיוני ניהיליסטי באמת. בדרך כלל מדע בדיוני נכתב מאיזושהי נקודת מבט אידיאולוגית. קשה מאוד למצוא סוג כזה של כתיבה, וזה מגיע מתוך הרקע המאוד אמריקאי, שברקע שלו יש המון אתיקה פרוטסטנטית כזאת, וכשאתה מתחיל לשבור אותה, אבל אתה לא מסתפק רק בשבירה מסדר ראשון, אתה שובר עוד ועוד ועוד, אתה מגיע לאיזשהו מין מקום קצת הזוי כזה, שיכול להיות שהוא שואף לאוניברסליות, אני לא יודע, אבל הוא בטח מעניין. כן, ומצד שני אתה מספר גם שזה מגחיך במובן מסוים, זה גם מעלה את אולי התפיסה האולטרה-ליברלית, נכון? של עכשיו מין כזאת שטף מגדרי, או לא משנה, ספקטרום מגדרי, וכל מיני עניינים כאלה, לא להתייחס על פי הקריטריונים שהחברה מתייחסת היום לאנשים. אתה אומר, אבל גם את זה הם מביאים לאיזשהו רמה של גיחוך, נכון? כן, אבל יש לו מדי פעם גבולות כאלה שאתה רואה שהוא ממש נתקל בהם, למשל, גבולות כאלה של היחס לבת שלו, היחס לנכדה שלו, היחס לנכד שלו. יש שם גבולות כאלה שאתה רואה שאו הוא או הכותבים, אני לא יודע אם זה להאשים אותו או להאשים אותם, שאומרים, לא, הנה, כאן זה כאילו גבול כזה, שגם ריק לא מוכן לחשוב על הנכדה שלו במונחים מיניים או משהו כזה. גם הוא יגן על הכבוד של הבת שלו, או משהו כזה. הוא יגיד משפט כמו, לא, יש לי עוד אינסוף כמוך באינסוף עולמות, אבל אז הוא יגן עליה. כאילו מין כזה נקודות גרעין. יש פרק שעוסק בזה מפורש, שזה הפרק שבו ריק ומורטי הולכים לספה, כמובן, ספה חייזרי וזה, שאחד מהדיטוקס סשנס שלהם, זה לעבור בתוך מין כזה פוד כזה, שמוציא מהם, הוא עושה להם דיטוקסיפיקיישן, אבל הוא בעצם מפריד בין החלק של האישיות שלהם שהוא טוקסיק, לבין החלק שהוא בריא. ואז הם יוצאים משם והם מרגישים ממש טוב, וסוף סוף ריק הוא מנומס,
וסוף סוף למורטי יש ביטחון עצמי, כי הוא תמיד הסיידקיק המאוד מגמגם והלא בטוח בעצמו, ופתאום מורטי הופך להיות ילד, כאילו, שלא, כאילו, הוא לא שם, והוא יכול לעשות מה שבא לו, ויש לו ביטחון עצמי, וריק פתאום נחמד לאנשים, אבל אז רואים שהצד השני, זה שהזהויות המפלצתיות ביותר שלהם, או הבעייתיות ביותר, לחודים באותו מין כזה תא, מרחב גהינומי כזה, שמתוחזק על ידי אותו ספא, ואז יש עלילה שלמה של איך לנסות להתקבץ ביחד, והאם הם אמורים, אבל אז העיסוק שם זה, הם עושים deconstruction לעצם התפיסה של מה זה להיות בריא. כי הבריאות של מורטי בעצם הופכת אותו בסופו של דבר לסוג של אמריקן סייקו כזה, ילד כזה שהופך להיות לסוחר בורסה, והבריאות של ריק הופך אותו למישהו שבעצם לא מסוגל לעשות יותר את ההחלטות הקשות, יש שם כל מיני צדדים יש מחיר לדברים. יש מחיר, אבל המחיר הוא קצת שונה ממה שאתה מצפה, כי אז פתאום מסתבר שהצד של ריק שבאמת מסור ואוהב את מורטי ואפילו יעשה בשבילו, יקריב בשבילו, הכל, הוא בעצם אותו צד מפלצתי. הריק שנשאר בעולם שלנו ונשאר בריא, הוא בעצם זה שלא אכפת לו ממורטי, עם כל המנומסות שלו, הוא בעצם זה שלא באמת אכפת לו ממורטי. הוא יתנהג יפה, אבל יש שם כמה דברים מאוד מאוד נוקבים, כן, שנוגעים גם אלינו. אז בסופו של דבר, אחרי כל מה שאמרנו מקודם על אל תלמדו מזה שום דבר, don't think about it, בסופו של דבר זה כן מותיר איזשהו רושם שאולי נגד רצונו של ריק, בסופו של דבר יש שם כן מסרים כלשהם. אבל עדיין, זה לא לילדים. אם כבר אתה אומר... אם אתה אומר על don't think about it, אז יש משהו ש-you can think about it, ואתה כן חושב עליו, וזה כל הקשר לזה למדע. וזווית מאוד מאוד מעניינת שאתה לוקח זה דווקא לספר סוגיות במדע, סוגיות על המדע כדרך התוכנית. כן. אז איך אתה מקשר ביניהם? קודם כל, איך אתה מייצר הרצאות אקדמיות? קודם כל בגלל הזהות של ריק. ריק הוא ריק סנצ'ז. עכשיו אפשר להיכנס לכל הזה, למה קוראים לו סנצ'ז, הם בטח חשבו על זה הרבה כשהם, או שהם סתם זרקו את זה, ואז בואו נטעין את זה במשמעות אחר כך, אבל מה הוא? הוא מדען בתפיסה של, בדמיון האמריקאי של מה זה מדען. זה מין תפיסה מעורפלת של מישהו שמסוגל לייצר טכנולוגיה, בלי להגדיר את זה כל כך בצורה מובהקת, אבל הוא מסוגל לעשות את זה עד אין סוף. אבל מה? הוא המדען שלובש חלוק מעבדה בתור בגד. כאילו, זה כבר חלק מהאישיות שלו. הוא לא שייך לאף מוסד, והוא אפילו אנטי-ממסדי ברמה קיצונית, זאת אומרת, הוא ישמיד גלקסיות כדי לא להיות חלק ממוסד, הוא אפילו ישמיד את המוסד של אוסף של ריקים מממדים שונים שהתאגדו ביחד להיות מוסד ביחד, כדי להיות חופשיים ממוסדות, אז הריק שלנו, בסדרה שלנו, הוא כל כך ריק, שהוא אפילו נגד הממסד הזה. כאילו, הוא אפילו לא רוצה להיות חלק מהמועדון שלו. מורטי מסביר לאיזה מישהו כשהוא אומר מה לגבי הריק הזה, אז הוא מסביר את זה לאחותו, אז הוא אומר לה, הריק שונא את עצמו, הריקים שונאים את עצמם, אבל הריק שלנו הוא הכי ריק שיש, אז הוא שונא את כל הריקים. מיני כזה... אז הסוג של המדעניות שיש לו, שזה סוג של קריקטורה של מדען, למרות שזה קריקטורה, אז זה מצביע על המון דברים בתודעה הקולקטיבית, המודרנית, האנגלו-אמריקאית, פוסט מלחמת העולם השנייה, של מה זה מדען. המדען הוא זה שמסוגל לעשות דברים איומים ונוראים, פצצות אטום, הוא יכול לעשות אותם כמעט כזה בתור afterthought, אבל דוקטור סטרנג' קטן עליו, כי הוא יכול לעשות, אין לו את העכבות האלה של מישהו כמו אופנהיימר של אחרי המלחמה, שאומר, אנחנו צריכים לחשוב פעמיים לפני שאנחנו ממשיכים את זה. הוא הולך עם זה עד הסוף, כאילו אם אפשר לעשות את זה, אז אפשר לעשות את זה עוד יותר. וכל מה שאכפת לו מזה שאיזשהו משטר לוקח את זה,
זה רק בגלל שלקחו לו את זה, זה לא בגלל שהמדענים שלכם מלחמת העולם השנייה פרחו את הידיים וכזה, היו באוי ואבוי עם עצמם, לגבי זה שהם היו כלים בידיים של משטרים, גם אם זה משטר דמוקרטי לכאורה, וגם אם זה משטר פשיסטי או טוטליטרי אחר, הם היו כלים בידיים שלהם, והם רק עזרו להם לעשות נזק אחד לשני. ואז המדענים ניסו לקחת את המושכות לידיים, זה לא כל כך עזר להם. ריק אומר, לא, לי יש באמת מספיק כוח לקחת את המושכות לידיים. אני יכול באמת להחליט מה קורה ומתי. אתם לא תאהבו את זה. בגלל שכשאני מחליט מה אני רוצה לעשות ומתי, זה לאו דווקא אומר שאני אהיה נחמד. זה לא בא ממקום של הרגשות ליברליות, או זה מין תחושה כזאת מאוד של מה קורה כשאתה אומר, anything that can happen will happen, ואין לי בעיה אמיתית עם זה, כאילו, כשהוא מביא את הנקודת מבט הזאת, זה מאפשר to explore, זה מאפשר לחקור כל מיני אפשרויות שביום יום אנחנו מנועים מוסרית, או מנועים מבחינת מה שאנחנו מאפשרים לדמיון שלנו לעשות. והדבר הנקודה האחרונה שאני רוצה להגיד בתור כזה thread שאפשר למשוך עליו, הוא מייצג את מה שהיה באופן מסורתי ב50 שנה האחרונות, מה שמכונה Big Science. שאפשר להשיג דברים עצומים אם אנחנו רק נשקיע מספיק משאבים, נשים מספיק מדענים יחד בחדר וננעל את החדר ונגיד להם נשחרר אתכם כשתעשו פצצה. הוא מייצג מה קורה כשהתפיסה הזו של נקודת המבט של הממשלה על הספקי הידע מצד אחד יוצאת מכלל שליטה, כמו שבמובן מסוים היא יצאה מכלל שליטה ב50 שנים האחרונות, אבל ב50 שנים האחרונות היא גם קצת קרסה. ואצלה הוא מראה מה קורה כשקורה משהו קצת אחר. המקום הזה שהממשלה רוצה להפיק את המירב מאותם סוכני ידע, זה עובד יותר מדי טוב. יש אפילו פרקים שמתעסקים במפורש במערכת היחסים שלו עם נשיא ארצות הברית. כמה שנשיא ארצות הברית מצד אחד יכול לסמוך עליו שכשהוא ירים אליו טלפון הוא יבוא ויעזור, ומצד שני הנשיא ארצות הברית לא מבין איזה ג'יני הוא שחרר מהבקבוק. כי הוא באמת עושה מה שבא לו. ואז יש מלחמת כוחות כאלה, מי כאן באמת אחראי על מי. אז יש המון זוויות, שאפילו כשמסתכלים על זה ברמה של, זה הרי רק קריקטורה, זה הרי רק מבטא תפיסות עממיות לכאורה מאוד רדודות של מה קורה במדע, בעצם הם השקיעו הרבה מאמצים, הצוות שכותב את זה, כן, בלהראות, tease out, כל מיני ניואנסים של מה מערכת היחסים הזאת בין מדע וטכנולוגיה, מה קורה כשהם עושים דטרמיניזם טכנולוגי, וכשמקצינים אותו, לוקחים אותו אל מעבר לגבול. איזה כיף זה, כן. אפשר להאריך את הפודקאסט, ציפי? וואי. נעשה עוד שעה, שעתיים? כן, כן לגמרי. נשמע, זה היה מוטרף. טוב, אז היינו יכולים לדבר על הפרק הזה עוד שעה או שעתיים, אבל מהדמויות המצוירות של ריק ומורטי, אנחנו כבר מתכוננים לפרק הבא, ובו אנחנו עומדים לדבר על חוצנים, והקשר שלהם ל-STS. האם הם באמת מבחוץ? כל זאת ועוד